שלום חברות וחברים, בועז פיילר פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי לנובמבר 2015, יום שלישי. ירח באריה היום, כמה שאני אוהב את הירח הזה, הוא עדיין עושה כל מיני זוויות מעצבנות היום. בוא נדבר על זה קצת. קודם כל, הוא עושה זווית של 90 לשמש, זווית שיכולה לעורר איזשהו קונפליקט בין מה שאנחנו חייבים לעשות בחיים שלנו ובין מה שאנחנו רוצים לעשות בחיים שלנו, או פשוט בין החלק הזכרי והנקבי בחיים שלנו, בין אם זה בחוץ ובין אם זה בפנים. יש גם מלא זוויות של 150 יותר מאוחר היום. הראשונה היא לנפטון, שהיא מדברת הרבה על זה שאנחנו צריכים פשוט ללמוד מתי להגיד לא ומתי לסרב ואיפה לשים את הקווים בתוך מערכות היחסים שלנו. והשנייה היא לפלוטו, והזווית של 150 לפלוטו קוראת לנו להישאר אובייקטיביים והגיוניים, לא לתת לרגש לשלוט בנו, לא להיות צרי אופקים, לא לתת את המושכות למי שלא צריך לנהל לנו את הסוסים. ולאחר מכן יש גם 150 לקירון בערב, שזאת זווית שמבקשת מאיתנו להבין את עצמנו יותר טוב, להבין שלכולנו יש מקומות כואבים וחלשים, גם לנו, גם לאנשים מסביבנו, ושאנחנו חייבים לקבל אותם, לאהוב אותם ולנסות לטפל בהם מתוך הבנה, כדי שהעתיד שלנו יהיה יותר טוב, ושאכזבה, נקודה, היא לא נקודת התחלה וסיום טובה. מרקורי שעבר לעקרב, דיברנו על זה אתמול, עושה יום 145 לקירון, אנחנו עדיין צריכים להיזהר משלשול ורבלי, ולהבין שבעצם עכשיו החיים והמוות סוג של ביד הלשון שלנו, והמילים שלנו מאוד מאוד קבועות דברים. אנחנו צריכים להתנהל ב-compassion, בחמלה, ובהבנה וברגישות. אני מאחל לכולנו שנצליח לעשות את זה היום, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר.